אנו עוצרים את השידורים כדי לדווח לכם על ההיעלמותו המסתורית של מטוס הכוח ירושלים, שהיה בדרכו לברזיל למשחק מוקדמות גביע האלופות נגד סן פאולו. קרן! קרן! הצילו! קרן! הצילו! קרן! הצילו! אוסקר, אתה ראית את קרן? לך תגיע בקשר, היה ספיצפייר מצרי. קיבלנו דפיקה ישר בפרופלר. לך צ'רקסי, קח את זה, ואל תיתן לירדנים לתפוס אותנו. לך! איפה אנחנו? מה זה משנה? ראית את קרן? היא נעלמה! מי? אמרנו לי צ'יקה. אני חושב שראיתי אותה שם, אמא שלי. אבל לא ראיתי אותה בין ההריסות. גם את פדידה ורני וניטה לא ראיתי בשום מקום. קרן! מה זה? מה זה? זה כלום, זה אתה כלום. פצוע? לא, זה כלום. מה כלום? אתה מלא דם, רני, מה זה? רצתי מהר כי לא רציתי שתישארי פה לבד. ונפלתי לאיזה בור. איזה דפוק אתה. בוא אני אחפוש אותך, בוא, תוריד חולצה. יש לי בעיניים שלך, ראית את קרן? פגיעה בפיצוץ. אלוהים אדירים. את בטוחה? לא ראיתי אותה מאז. מה קרה לה? אני חושבת שהיא מתה. זה הכל! פדידה השם! אני אהרוג אותו! אמא שלי זה פדידה! אני אהרוג אותו! אמא שלי זה פדידה! בואי תעזי לי. ממי, תשמעו? מה קרה לו? נראה לי הוא טבע. אבל תעשה משהו, אתה יודע אחיה? הייתי במד"א, אבל רק בשביל הבחורות. אבי, חייב לעזור, תעשה משהו. אבי, בבקשה, נו! זה הצידה! אבי, די! לא עכשיו, נו! בבקשה. תנשום, אמי, תנשום. נראה לי הוא גמור, עבד עליו הקלח. אבי, וואלה, תמיד ידעתי שבא לך עליי. אתה הרגת את קרן, אה? מה חיפשתי אותך מסלסת בחיים. אם אבא שלך היה בחיים, הוא היה הורג אותי, אם היה קורה לך משהו, את כמו בת בשבילי, כמו בת תגידי, מה זה המקום הזה? לא יודעת, אני חושבת שמהמטוס רגע שהתרסקנו על איזה אי. יש עוד ניצולים? אני חושבת שראיתי משהו משם. איזה מזל שלקחתי את המצלמה של מילי. מה זה, איך זה יעזור לנו? וואו, שזה יעזור לנו. אני אמכור את הזכויות ל-VOD. אני אעשה ים כסף. הם מתים על חומרים כאלה.
יאללה, בוא נלך לשם. לא, תגידי, השתגעת? שאני אצלם ככה לטלוויזיה? מי קרן? גם זו? היא אולי בליגה שלך, היא לא בליגה שלי, המטומטם. אל תשחק אותה. אני ראיתי אותך לוקח אותה לשירותים במטוס. תגיד לי, מה, אתה עדיין בזה? המטוס שלנו התרסק, כולנו יכולנו למות, יא מטומטם! קרן מתה! טוב, די, אבי, מספיק! זו הייתה תאונה, אף אחד פה לא עושה בכוונה. חוץ מזה, מי היה נוגע בך? סתם ברמן יתפרר לך. בוא'נה, תשמור על הפה שלך שאני לא יחורר אותך, אה? וואו, אבי, תרגיע. אבי, תעיף את הסכין. אבי, עזוב אותי. אתה תשלם על זה שהיא מתה. היא לא מתה, הנה היא והמטורללת שלה. אני אתן לך אחת, יא חתיכת מטומטם. חשבתי ששכחתם אותנו. די, אבי, מספיק, אתה מזיע עליי. את בסדר. די. חשבתי שאני לא אראה אותך יותר. אני דווקא קיוויתי שאני לא אראה אותך יותר. אחרי הפדיחות שעשית לי במטוס, תוריד אותי. חתיכת זבל. איפה הבור הזה? אני אראה לו מה זה. לא נראה לי שכדאי לך להתעסק איתו, זה וואחד בור. הצלחת בכלל לראות משהו מהגבעה הזאת? ראיתי משהו מהכיוון ההוא, אבל נראה לי שזה מהמטוס. זה לא רחוק מכאן. אתה חושב שאתה מסוגל להמשיך ללכת ככה? אין ברירה. לפני שירד הלילה, אנחנו חייבים להגיע לשם. ראיתי עקבות של חיות. פדידה, אתה בא, מארגנים משחק. תכף, אני רק הולך להשתין רגע, שנייה. מה? למה אתה הולך עד שמה? תעשה במים, כמוני. Mayday, Mayday, this is Fadida calling. Is anybody out there? Mayday? Avi? Mayday? Mayday?